טוב, אז היא רשמה לי 5 ורוד, 5 כחול ו3 לבובו, אז בואו נתחיל. נתחיל עם 3 לבובו, אז יש לי את הלבובו הזה בשביל 1, את הלבובו הזה בשביל 2, יש לי את הלבובו הזה בשביל 3, ויש לי עוד 1. הם קשיחים אז בפיג'י טויז. ואם זה לא נחשב, אז יש לי עוד לבובו כאן איפשהו. הנה. אז יש לי את הלבובו הזה, אם זה לא נחשב. וקוראים לה אפרסק. רגע, איפה זה? כאן. אז אני אכניס את זה. בובו. עכשיו 5 כחול. אז בואו. יש לי את הכחול הזה. ואת המפרח בועה סטיץ' בשביל 2. ויש לי את זה בשביל 3. ואת זה בשביל 4. ואת זה בשביל 5. אני אכניס בזה אורביז, אבל לא עכשיו, זה יתקלקל. ויש גם את הספינר הזה, אם זה לא נחשב. נכניס את שתיהם, מה יהיה? אז מה עוד? 5 ורוד. פשוט אני לא קורא כל כך טוב, אבל בסדר. יש לי את זה בשביל 1, זה ורוד. ואת זה בשביל 2, 3, 4, 5.